But if you close your eyes. הגעתם לחתונה ואתם לא באמת מכירים את הזוג? הנה עובדות מעניינות על סוניה ואיילון. כשאיילון מתעטש, אדמה בצד השני של העולם רועדת. כשסוניה משתזפת, היא רק נהיית לבנה יותר. ידעתם? מי שאיילון קרוי על שמו? סבא שלו ארכיטקט. איילון משלים הכנסה בתור תקליטן בהרקדות. כשאיילון היה תינוק, נורי טעתה להם כל כך הרבה זמן בשקט. בסוף הסתבר שהוא מרח קיר שלם בחרה. הידעתם שבדייט הראשון איילון לקח את סוניה לחתונה? סוניה זכתה במקום הראשון בתחרות זריקת שקיות מים בביתים עד גיל 18. איילון וסוניה אוהבים את האביב. כל פעם שהוא מגיע, הם מתחילים לפרוח. מרוב שאיילון מתאמן לחתונה שלו, נקרא לו החולצה בחתונה של מקסים. סוניה זייפה תעודות זהות, ממצפצת ביתית והכל כדי להיכנס לשיפה! כשאיילון היה קטן, דחף עצמו מצית של אוטו לפרצוף. הכינוי שהיה לאיילון בתיכון הוא אילו ג'י. ידעתם שבזכות סוניה, איילון שבר סי גינס? הליכה הכי ארוכה בזמן שיחה בטלפון. איילון בילה שנה שלמה בערבה, שם גילה את אהבתו הראשונה. כשאיילון היה קטן, הוא אהב לחילונים. כשסוניה מגיעה לארוחת ערב אצל איילון, אימא מכינה כמות כפולה של אוכל. כשאיילון היה קטן, הוא לא ידע שיש כפתור עצור באוטובוס. במקום להגיע הביתה, הוא הגיע לתחנה המרכזית בנתניה. לסוניה יש ים לסיים בבייביסיטר. 5 שנים על נדב ו8 שנים על איילון. פעם לאיילון נכנס זבוב לפה בזמן שהיא צפה בטלוויזיה. הריתוק היחיד שאיילון קיבל בצבא הוא על זה שהוא חיבק את סוניה. סוניה תומכת במאבקם של טבעונים. אוכלת רק בינה בולגרית. הסדרה שסוניה הכי אוהבת היא... איילון תמיד אמר לסוניה שהוא התחתן איתה שהיא תהיה בת 30. אז יום הולדת 26, הוא הביא לה טבעת ובלונים עם המספר 30. איילון כל כך טוב במכות שהוא קיבל על זה מדליה. תשאלו את הרב שלו. סוניה בחורה גזענית, היא אוהבת רק שוקולד לבן. סוניה כל כך טובה לאיילון שהיא קיבלה על זה מדליה.